שלום לכל תושבי הדרום, אני סמל ספיר קדמי, לוחמת בכיפת ברזל. אני אדיר לוי משדרות, מיירט כיפת ברזל. אני ליאור דוד, אני פה מיירט בסוללה של כיפת ברזל, ואני גם אשדודי, אז אני מבין מה אתם עוברים, ואני עובר את זה בעצמי בימים האלה. אנחנו נמצאים כאן כבר כמה שבועות במטרה לשמור עליכם ולהגן עליכם ביום ובלילה. ובסוף שבוע הזה עבדנו מאוד מאוד קשה, אבל עשינו את זה עם חיוך, עשינו את זה במסירות, במקצות, באחריות, ואני מבטיח לכם שאנחנו לא מתכוונים להתייאש לרגע. וחייבים לעשות הכל על מנת להגן על תושבי הדרום ועל המדינה שלנו מהירי הרקטי הזה. אז שתדעו לכם שאנחנו יושבים בקורונה בקרה, אנחנו חושבים עליכם כל הזמן. ואני מבטיח לכם שנעשה הכל על מנת להגן עליכם בצורה הטובה ביותר והיעילה ביותר. אני מבקש מכם, בנימה אישית, להישאר בבתים ולהיכנס למקלטים מתי שיש להצדקה. אני סומך על כל החברים שלי כאן, אז גם אתם יכולים לישון בשקט. תהיו רגועים, ואם רק שתדעי, שתי עירותים שלי בסופה האחרון.